נס חנוכה, כתבה ריקי זקן. לא נשקף את השמן שהספיק לשמונה ימים ולא נגמר. הספיק לנו המעט שנשאר. לא נשכח שהיו כאן יוונים ואנטיוכוס מלכם. והם כה רבים ואנחנו מעט. ובכל זאת ניצחנו אותם. הם ציוו עלינו להשתחוות לפסל, לקוד להם קידה. אחרת סופנו יהיה סוף מר. לא קדנו קידה, לא השתחווינו לדומם ולא לחי. ניצלנו בזכות נס. נס האמונה, פרח אלוקים המרחף מעל ראשנו. בנס ניצלנו, ניצחנו במלחמה. נזכור, לא נשכח, כיצד החושך לאור גדול הפך.